אנחנו לוקחים את העכבר, ובעזרת הכבל USB הסטנדרטי מחברים אותו למחשב. עכשיו מה שקורה ברגע התקשורת, המחשב מזהה שהייתה חיבור ב-USB, המעבד שלנו מזהה בעצם שהייתה התחברות ב-USB על ידי שינוי של רמת מתח, והשאר הם מתחילים לעשות הנצ'ק ביניהם, והעכבר מזדהה בעצם בתור עכבר, בתור רכיב HID. ובעצם אותו רגע המיקרו מעבד דוגם את הג'יירו, שהג'יירו מזהה תנועה באוויר, ומעבד את האותות האלה ושולח אותם בפרוטוקול HID למחשב, שבעצם מתרגם את זה לתנועות של עכבר על המסך. התנועות שהוא יודע לזהות זה תנועה בציר X ותנועה בציר Y. וכמובן קליק ימני וקליק שמאלי של העכבר. עכשיו אנחנו למשל נבוא ונפתח תיקיית סדרות. נוכל להזיז את התיקייה, לשלוט בה, ללחוץ, לעשות קליק ימני. בעצם נוכל לפעול איך שבא לנו במגבלות הקו של העכבר.